רשייה, כן, חצביה, כן, מבצר הבופר, כן, ברור, נבטיה, כן. וחמדון. ניצחון המוחלט. זה הכל בידיים שלנו. מדהים, מדהים. This would be the השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. אנחנו מברכים את ראש הממשלה, שהשם ייתן לו עוז ותעצומה, ואז זה יביא לנו שהשם יברך את עמו בשלום. בעצם כל שנה כן, תמיד. מקבל את ארבעת המינוי. סמל את עם ישראל. תודה רבה. אנחנו נדרשים לעוז, ותעצומות. לתחבולה ולסייעתא דשמיא. אמן. מלחמה זה דבר ארוך, זה לא תוכנית כבקשתך. יש ימים יותר טובים, יש ימים פחות טובים, אבל העיקר זה לחתור לניצחון. זה הכי חשוב. בעזרת השם, ננצח. עם ישראל ננצח. תודה רבה לכם.